זה לא נגמר עד שזה נגמר, הוכיחה ההתנהלות הממשלתית בעניין תאגיד השידור הציבורי. עד כאן, לא הממשלה תקבע מה נשדר, לא פוליטיקאים יספרו את הכיפות במערכות העיתונות אלא אנשי מקצוע, לא רק כי כך לא פועלת תקשורת בשום מקום מתוקן בעולם, אלא גם כי כך לא מתנהלת דמוקרטיה. בצל החשש מביטול התאגיד, הבוקר נערך בשכונת התקווה כנס חירום של ארגון העיתונאים למען התאגיד. הם כבר ראו את פירוק רשות השידור, את אי הוודאות בו חיים עובדי הרשות כבר חודשים ארוכים, וגם את תחילת הקמתו של התאגיד עם אין ספור דחיות וזיגזוגים, ועכשיו הם שואלים, ביטול? דווקא כשדברים התחילו לקרות, דווקא כשנדמה היה שהתינוק הזה יתחיל ללכת, אולי אפילו יצליח לרוץ, דווקא אז נזכרתם שם למעלה שבעצם אפשר לחכות ואולי בכלל להמית את העובר הזה, ולמה לא לחבר את גלץ לחינוכית לרשות השידור ולוודא שכולם ביחד יהיו סמוכים על שולחנו של השלטון. אבל מידך, בממשלה כבר שמענו קולות שאמרו לא לילד הזה פיללנו, ורמזו להיווצרות של קליקות בתאגיד החדש, וגם לחשש מפני בזבוז של מיליוני שקלים, בדיוק הסיבות בגינן ביקשו לסגור את הרשות. ראש הממשלה יביא ביום ראשון לפורום ראשי הסיעות בקואליציה הצעה לפירוק התאגיד. מאיימים עליי בתחקירים, העיתונאים שהם קשורים לשמאל עושים עליי תחקירים כל הזמן, העובדות לא מבלבלות אותם, יש עליי לחץ גדול אבל לא יעזור לאף אחד כלום. אני בעניין הזה לא אמרתי שאני אלך עד הסוף, אמרתי שאני אנסה לשכנע גם את ראש הממשלה וגם את שר האוצר. אבל הקולות בממשלה אינם אחידים. יושב ראש הבית היהודי נפתלי בנט הבהיר הבוקר בריאיון לגלי צהל כי הוא מתנגד לביטול התאגיד. אנחנו מתנגדים, התנגדנו, לא שיניתי את עמדתי, ומתכוונים להצביע נגד החוק הזה, שאגב יעלה לנו כמעט מיליארד שקלים. מי יממן את המיליארד שקלים? הבית היהודי מתנגד לביטול התאגיד הציבורי, וככה נעשה. ומה עם שר האוצר? למה לא שומעים את קולו? מה דעתו על הסכומים שהעלה ביטן בהצעת החוק, והאם הם נכונים? במפלגת כולנו אומרים היום כי שר האוצר יתנגד ליוזמה לסגירת התאגיד. התאגיד צריך לעלות לשידור שיש הסכם שנעשה לפני 4 חודשים, שהתאגיד יהיה מוכן בין ינואר לאפריל יעלה לשידור. מדובר ברפורמה ובחיסכון לכספי ציבור ובשידור ציבורי איכותי, וזאת עמדת מפלגת כולנו. לא סתם מוחים היום העיתונאים. למצב המתמשך הזה של חוסר ודאות ישנן השלכות לא רק על עובדי רשות השידור ועל אלה שגויסו לתאגיד, אלא על כל הענף. ראשי התאגיד מצידם שיגרו השבוע מכתב לראש הממשלה ולשר האוצר, ובו הודיעו כי הם יהיו ערוכים ומוכנים לשידור ב-1 בינואר. מהי עמדתם הרשמית של השניים שעד כה לא נודעה? היא תצטרך להישמע בשבועות הקרובים.